ועומס דף צדיק ווב. אומרת המשנה, אמרו לו, מתה אשתך ונשא אחותה מאביה. היינו בדווקא, היא אחות של אשתו דווקא מהאבא ולא מהאימא. עכשיו האיסור של אדם להתחתן עם אחות אשתו זה בין אחות אשתו מאבא, בין אחות אשתו מאימא, כפי שהגמרא דרשה לי. טוב, אחרי זה אמרו לו, מתה גם היא, מתה, גם השנייה. ונשא אחותה מאימה. למה אנחנו מדגישים את זה? כי האישה השלישית, למרות שהיא אחות של אשתו השנייה, אבל היא לא אחות של הראשונה. וכן הלאה. אמרו לו שגם היא השלישית מתה. ונשא אחותה מאביה. זאת אומרת שהרביעית היא אחותה של השלישית, אבל היא לא אחותה של השנייה. וכל שכן שלא אחותה של הראשונה. גם עליה אמרו לו מתה. ונשא אחותה מאימה. בקיצור, הוא נשא פה חמש נשים, שהראשונה אחות של השנייה, השנייה אחות של השלישית, השלישית אחות של הרביעית והרביעית של החמישית. אבל מעבר לזה, הם לא אחיות. הראשונה כבר לא אחותה של השלישית והלאה, וכן הלאה. ובסוף התברר, ונמצאו כולן קיימות. כל הנשים האלה חיות וקיימות. יוצא. מותר בראשונה, ובשלישית, ובחמישית. הם, שלושתם לא אחיות זו לזו. אז מותר לו הקידושים שהוא קידש אותם תפסו. אבל השנייה והרביעית, אבל זה מה שנקרא אסור בשנייה או בערבית, הם לא נשואות. ולכן, כיוון שהם לא היו נשותיו, אין ביאת אחת מהם פותרת צרתה אם הם נפלו לאיבו. כיוון שהיא לא יבמה כאן. ואם בא על השנייה, זה כאן היה מקרה ראשון. עכשיו, אם היה אותו מקרה בשינוי כאן, שהראשונה באמת מתה, וכל השאר לא מת. ואם בא על השנייה לאחר מיטת הראשונה, מותר בשנייה או ברביעית, כי השנייה הוא נשא אותה ביתר, והרביעית היא לא אחותה של השנייה, אבל השלישית אחותה של השנייה, והחמישית אחותה של הרביעית, לא תפס קידושין. ופותרות צרותיהן, ואסור בשלישית ובחמישית, ואין ביאת אחת מהן פותרת צרתה. מקרה חדש, בין 9 שנים ויום אחד, הוא קטן, אז איזשהו גיל 9, זה הופך את ביאתו לביאה, אבל הוא עדיין אין בו דעת לקניין. בין 9 שנים ויום אחד, הוא פוסל על ידי אחים. אם הוא בא על היבמה, שאר האחים כבר לא יכולים לקחת אותה. והאחים פוסלים על ידו. אז מה ההבדל? אלא, הוא פוסל תחילה. והאחים פוסלים תחילה וסוף. כאילו הוא לא יכול לפסול אחריהם. הגמרא תברר בדיוק את הנקודה. כיצד? בין 9 שנים ויום אחד שבא על יבימתו, פסל על ידי אחים. באו עלי האחים ועשו במאמר. נתנו גט או חלצו, פוסלים על ידו. אז מה מתחילה לברר? קודם כל, במקרה השני, איך פתחת? במקרה השני, מה אמרנו? ואם בא על השנייה לאחר מיטת הראשונה, אז הגמרא עכשיו מבינה שהוא בא על השנייה אחרי שאמרו לו שמתה הראשונה. אז הגמרא מתפלט, אתו כולו, המקרה הראשון זה לא היה לאחר מיטת ראשונה נינו? אמר רב שישס לאחר מיטת ראשונה ודאי. הקטע הראשון היה אחרי שאמרו לו שמתה ראשונה, באמת היא לא מתה. מכאן והלאה מדברים שהראשונה באמת מתה. נעבור לילד בן 9. בן 9 שנים ויום אחד אמר בו במשנה תחילה, אם הוא ראשון הוא פסל על האחים שלו. אבל אם הוא בא בסוף, היינו אחרי שהאחים שלו עשו משהו, לא פסיל. ככה? ואותו נראה בזווית ברבו ישי. העושה מאמר ביבימתו. אדם מבוגר נתן מאמר ליבימתו. ואחר כך בא אחיו שהוא בן 9 שנים ויום אחד עליה. פסלה? הנה, אתה רואה שהקטן הזה אוסר גם בסוף. אמרה, תלוי. ביאה, אם הקטן הזה יעשה ביאה פסיל, אפילו בסוף. אפילו אחרי האחים שלו. אבל אם הוא עושה מאמר, אז תחילה פסיל, אבל אחרי האחים שלו בסוף לא פסיל. אומרת הגמרא, הוא ביאה אפילו בסוף פסיל? כן פוסל? והקטני,
אלא במשנה איך אמר? שהוא פוסל תחילה ואין תחילה וסוף. ומיד המשנה ממשיכה ואומרת כיצד? והיא אומרת, בתשע שנים ומחד שבא לבינתו, כאילו הביאה היא המשתנה בין הוא, בין האח הקטן לאחים שלו. אז משמע שהוא לא פוסל בביאה בסוף. עונה גמר אחי סור יום אחסר ואחי קטן. בתשע שנים ויום אחד הוא פוסל תחילה, ואין פוסלים תחילה וסוף. במה דברים אמורים שאנחנו מחלקים בינו לבינם רק במאמר? שהוא פוסל במאמר בתחילה ולא פוסל במאמר בסוף. אבל ביאה פוסלת אפילו בסוף. ועכשיו המשנה אומרת כיצד? בתשע שנים ויום אחד הבעל יבימתו פסל על ידי אחיו. שאת הגמרא, ומאית לי מאמר כלל על ידי אחיו? כשהוא עושה מאמר הוא יכול לקלקל לאחיו? ותניא, בין תשע שנים ויום אחד הוא פוסל בדבר אחד, יש לו רק אופציה אחת לפסול, ואחים פוסלים על ידו בארבעה דברים, ארבע דרכים יש להם. הוא פוסל על ידי אחים בביאה, ואחים פוסלים על ידו בביאה, במאמר, בגט, בחליצה. אז הנה אתה רואה שהאח הקטן בכלל לא יכול לפסול בשאר דברים חוץ מביאה. עונה הגמרא, לא זה הכוונה. ביאה דפסלה בין בתחילה בין בסוף, פסיקה לה. אז זה אתה אומר, תמיד הביאה שלו פוסלת. מה אמר? זה מתחילה פסיל בסוף, לא פסיל, לא פסיקה לה, לכן אתה לא הביא את זה. התמנה, אמר רבי יהודה אמר שמואל, יש לו גט, הוא יכול לפסול בגט. וכן אמר רב תחליפה ברבימי, יש לו מאמר, הוא פוסל במאמר. תניא נמי אחי, יש לו גט, יש לו מאמר, דברי רב מאיר. טוב, שואלת הגמרא, רגע, בסבר רב מאיר יש לו גט? קטן, בן תשע יכול לתת גט ליבמה וזה יפול, ותניא. עשו ביאת בן תשע כמו תוקף של מאמר בגדול. כמו קידושין של גדול, שזה לא מדאורייתא. רב מאיר אומר, עשו חליצת בן תשע כגט של גדול. למה הוא אומר כגט של גדול? משמע שהוא סובר שהוא בעצמו לא יכול לתת גט. ואם איסה ליטנה כגיטו, אמר רב הונא ברי רב ישוע, איטלה, קטן יכול לתת גט, ויש לזה משמעות, אבל זוטר. זה יותר חלש מהגט של הגדול. מה ההבדל? אז הגמרא מסבירה. לדעתו שרבון גמליאל שאמר למעלה, אין גט אחר גט, אני מילה בגדול אחר גדול וקטן אחר קטן. אבל אח גדול שייתן גט אחר אח קטן, מהנה. כי זה יותר חזק. לרבנן דאמרי יש גט אחר גט. אני מילה בגדול אחר גדול או בקטן אחר קטן. אבל קטן אחר גדול, אין לזה תוקף, לא מעט. אומרת המשנה, משנה חדשה. בין תשע שנים ויום אחד שבא לבימתו, ואחר כך בא לאחיו שהוא גם כן, שהוא בין תשע שנים ויום אחד, פוסל על ידו, קלקל לאחיו הראשון. רב שמעון אומר לא פוסל. רב שמעון סובר שביאת קטן אותו דבר מאמר, זה לא חצי קניין. או שזה קניין גמור או שזה בכלל לא קניין. אז לכן הוא אומר, אם הקניין של ביאה זה קניין גמור, אז האח הקטן הראשון כבר קנה. אחיו לא יכול לבוא אחריו. ואם זה לא קניין, אז גם של השני זה לא קניין. בין תשע שנים ויום אחד שבעל יבימתו, הוא התחיל לייבם אותה, ואחר כך בעל צרתה, פוסל על ידי עצמו, הוא קלקל לעצמו, את הקידושין הראשונים שהוא עשה, כי הוא תפס קצת בראשונה, קצת בשנייה. אז הוא לא יכול לקחת שתי יבמות, אז הוא לא יכול לקחת כלום. רב שמעון אומר לא פוסל, כפי שאמרנו, כי אם הביאה של הראשונה הייתה ביאה, של השנייה זה כלום. ואם של הראשונה לא קנה, גם אצל השנייה זה לא קנה כלום. וזה הברייתא אומרת, תניא, אמר להם רב שמעון לחכמים, אם ביאה ראשונה ביאה, יש לה תוקף גמור, אז ביאה שנייה אינה ביאה, היא באה אחרי ביאה. ואם ביאה ראשונה אין לה שום תוקף, אינה ביאה, ביאה שנייה נמי אינה ביאה. הוא לא מסכים שהביאה היא פרווה, אבל רבנן אומרים שהביאה זה חצי, חצי כן חצי לא. אז לכן יש ביאה אחר ביאה, יש מאמר אחר מאמר. מתניתי דלא כבן עזאי, דתניא, בן עזאי אומר יש מאמר אחר מאמר בשני יבמים ויבמה אחת, כי נתנו לכל יבם
כוח לעשות מאמר. ואין מאמר אחר מאמר בשתי יבמות ויבם אחד. אותו יבם נתנו לו פעם אחת תוקף לעשות מאמר. הוא לא יכול לעשות בשתי יבמות. אבל במשנה שלנו משמע שיש מאמר ליבם אחד בשתי יבמות. אומרת המשנה בתשע שנים ויום אחד שבא על יבימתו. אז בעצם הוא קצת הכניס אותה, קצת לא. עכשיו ומת, הקטנצ'יק הזה מת. נמצאת היבמה הזאת, היא יבמה שצריכה ייבום בגלל שתי אחים. בגלל האח הראשון שמת ועוד לא פטרו אותה מהייבום. וגם הקטן שקנה אותה קצת. בגלל זה חולצת ולא מתייבמת. כי אי אפשר לבנות יבמה שבאה משתי בתים. מי שעליה זיקת יבם אחד ולא שעליה זיקת שני יבמים. נשא אישה ומת. סתם קטן שנשא אישה ומת, הרי זו פטורה. כי למרות שביאתו ביה אין קניינו שום קניין, היא לא צריכה לא ייבום ולא חליצה. בין תשע שנים ויום אחד שבא על יבימתו, כשהוא היה קטן, ומי שהגדיל נשא אישה אחרת, ומת. אם לא ידע את הראשונה מי שהגדיל, הוא לא בא עליה בכלל. הראשונה, היא יש עליה ייבום משתי צדדים. גם מאח הראשון, שזה עוד לא נגמר, וגם מהקטן. אז לכן חולצת ולא מתייבמת. מי שעליה זיקת יבם אחד ולא זיקת שתי יבמים. והשנייה שהייתה נשואה רק לקטן שהגדיל, כשהוא גדול, אז זו חולצת, זו מתייבמת. עוד מעט אנחנו נראה שהמשנה לאיל חלקה על זה. רב שמעון אומר, מייבם לאיזו שירצה וחולץ לשנייה. רב שמעון חולק על ההלכה הזאת, שאסור לקחת אחת שיש עליה זיקת שתי יבמים. הוא מתיר. אחד שהוא בן 9 שנים יום אחד, ואחד שהוא בן 20 שלא הביא שתי שערות, יש להם את אותו דין. אומרת הגמרא אומר רובה, עד אמור רבנן זיקת שני יבמים מחלץ חלצה, ייבום לא מיימה. לא תחשוב, לא יתאים איך דהי כצרה, דהי כלמיגזה משום צרה. אל תחשוב שזה דין שנאמר רק שיש לאח האחרון שתי נשים. שאז הצרה לא תיפטר בחליצה או בייבום של הראשונה. לא זה הסיבה. אלא הסיבה היא עקרונית, בגלל שהראשונה נושאת שתי יבמים, שתי בתים, שני אחים. והאח אלי קצרה, ובכל אופן אומרים לה, מחלץ חלצה, ייבום לא מייב בו. הקטן שנשא אישה ומת, אז לא צריכה אישה או לא צריכה ייבום. תענינו לו, דתונו רבונו, שוטה וקטן שנשאו, ומתו נשותיהם פטורות מן החליצה ומן הייבום. עכשיו אמרנו דין במשנה, בן 9 שנים, שייבם את אשת אחים, בא עליה. ואחרי זה כשהוא גדל, הוא נשא עוד אישה, ועל הראשונה הוא לא בא, ומת. הראשונה שיש עליה זיקת שני יבמים, חולצת ולא מתייבמת. אבל השנייה, אשתו הגמורה של הקטן, יכולה להתייבם. אומרת הגמרא, ויעשו ביאת בן 9 כמאמר בגדול, ותדחה צרה מייבום, עד כדי שתגיד שאפילו צרתה, היינו, אשתו הגמורה של הקטן שיגדיל, לא תוכל להתאבם, רק לחלוץ. אמר רב, לא עשו ביד בן 9 כמאמר בקדון. ושמואל אמר, עשו ועשו. וכן אמר רבי יוחנן, עשו ועשו. נו, ויעשו. אם אתה אומר שעשו, אז למה פה באמת היתרנו לאשתו של הקטן להתייבם? תנוי. אך תנה דה ארבעה אחים, גזר משום צרה, והשמינה בגדול, והוא הדין בקטן. ואמר גדול משום דה בגדול קי. בוא נראה. נפתח את המשנה, שם מדף למדה לפעמוד בית. נראה מה כתוב שם. שם כתוב ככה. שלושה אחים נשואים שלוש נוכריות. מת אחד מהם. והסבא השני מאמר. אז יש לו עכשיו שתי נשים. אחת אשתו הגמורה ואחת יבימתו שהוא רק הסבא מאמר. ומת. עכשיו,
האישה של האח הראשון שנפלה לפני האח השלישי, היא זקוקת שני אבמים, שני אחים עליה. זקוקת שני אחים. הרי אלו חולצות ולא מתייבות. לשתיהם אסור להתייבם, גם לאישה הגמורה של האח השני. לא כמו המשנה שלנו. אז הנה מסביר עכשיו רבי יוחנן. אך תנדר באחין הוא גזר, למה אסור לייבם אחת שיש עליה זיקת שני אחים? משום צרה, שם אנשים יגידו, היבום שלה, החליצה שלה יפתור את צרתה. וזה הרי לא פותר, כי הרי היא לא ממש יש את השני. והשמועינן בגדול ועדין בקטן. והיידה אמר גדול שם, משום את זה בגדול קי. והייתה נדאחר סביר עליהם, מה פתאום? עשו! עשו ביד קטן כמו מאמר של גדול. אבל, ולא גזר משום צרה, הוא באמת סובר שמעיקר הדין, אישה שיש עליה זיקת שני אחים, אי אפשר לייבם אותה, לא קשור לצרתה. והשמועינן בקטן שהיא אסורה וצרתה מותרת. והוא הדין בגדול. והייתה כמה בקטן, כי המשניות כאן, בקטן כאן. טוב, זאת אומרת, רבי יוחנן חידש שזה מחלוק את התנאי. אז על רבי לאוזו, מה, לשמייתם בי מדרושה? הוא אמר את ההסבר הזה, ששתי המשניות חולקות בבית המדרש, ולא אמרה משמי לרבי יוחנן. שמע רבי יוחנן הקפד. והגמרא עוד מעט תסביר למה הוא הקפיד. טוב, ולגבי רב עמי ורב אסי, הם רצו להגיד לו שלא כדאי לכעוס, יכול להיגרם מחלוקת. מה הם אמרו לו? אמרו לי, כבוד הרב, לא כך היה מעשה בבית הכנסת של טבריה, שהיה ויכוח בנגר שיש בראשו גלוסטרה. הנגר הזה זה בריח שיש לו ראש גדול, והוא ראוי לדפוק בו סממנים. שנחלקו בו רבי אלעזר ורבי יויסי, האם אפשר לנעול בו את הדלת? רב לוזור עשה ורבי יויסי איתיר, כמה שיש עליו שם כלי. הם כל כך התווכחו שם בבית מדרש, עד שקראו ספר תורה בחמתן, מרוב כעס. מתפלאת הגמרא, קראו סלו, כדאי תוכל להם שנקרא ספר תורה בחמתן. והיה שם רבי יוסי בן קיסמה, אמר, אם נגרם לכם דבר כזה, תמה אני אם לא יהיה בית הכנסת זו, הוא עתיד להיות עבודה זרה. וכן הווה. אז מה הם אומרים לרבי יוחנן? תראה מה גרם כעס, אז אתה, מה אתה מקפיד על רב לוזו? אז רבי יוחנן עוד יותר הקפיד. עוד הריק פטפי, אמר, חברות אינה מאור, אתם מביאים לי ראייה מרב לוזו ורבי יוסי שהם היו חברים, שהיה אסור להם לגרר לכעס, הוא תלמידי, מותר לי להקפיד עליו. אומרת הגמרא, הוא לגבי נכנס אליו רבי יעקב ברידי. הוא הקשה לו קושיה. אמר לו, כתוב בספר יהושע, פרק י' א', כאשר ציווה השם את משה עבדו, כן ציווה משה את יהושע, וכן עשה יהושע, לא הסיר דבר מכל אשר ציווה השם את משה. שואל רבי יעקב בר ידידי, כבוד הרב תגיד לי, וכי על כל דבר שאמר יהושע היה אומר להם, ככה אמר לי משה, כל דבר ודבר, אי אפשר. אלא מה? יהושע יושב ודורש סתם, הוא לא אומר כל דבר בשם משה. אבל כולם יודעים, מאיפה הוא יודע תורה, מי לימד אותו? הכל יודעים שתורתו של משה היא. אומר לו רבי יעקב בר ידידי, אף רב לא זו תלמידך. הוא כזה תלמיד שלך שכולם יודעים שמה שהוא אומר זה ממך. יושב ודורש סתם, והכל יודעים שתורתו של משה היא. היה, הכל יודעים שתורה של כי שלך היא. אמר להם, מפני מאי אתם יודעים לפייס כבלידי חברינו. שאתה אומר, אוקיי. בסדר, זה הסיפור. ורבי יוחנן אומר, תאי מקופית כולי, מה הוא הקפיא? זה אומר רבי יהודה, אומר רב, מה היא דכתיבה גורה באוהלך או על עולמים? וכי אפשר לו לאדם לגור בשני עולמים, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא? אלא אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, יהי רצון שיאמרו דבר שמועה מפי בעולם הזה. ואמר רבי יוחנן אומר משום רשב"י, כל תלמיד חכם שאומרים דבר שמועה מפי בעולם הזה, שפתותיו דובבות בקבר. אמר רבי צור בן זעירא ויתם משמעון לזירא, מה יקרו? כתוב בפסוק בשיר השירים, וחיכך כיין הטוב הולך לדודי למישרים, דובב שפתי ישנים. דובב הכוונה שהשפתיים נעות, מה? כקומר של ענבים,
חומר זה סל גדול, מלא ענבים. כשענבים נמצאים בסל אחד הרבה זמן, הם מתרככים. אז מה הקומה של ענבים? כיוון שמניח אדם אצבעו עליו מיד דובב, מיד מתחיל לצאת יין, אף תמידי חכמים, כיוון שאומרים, דבר שמועה מפיהם בעולם הזה, צוותותיהם דובבות בקבר. עד כאן, דף צדיק ווב.